כתוב ברמב״ם, וזה מיוסד גם בחז"ל, של עושר לובב, תשבוב, שעושר בתמס, כל הצוימס יהיה יום טוב. יהיה יום טוב. יש כזה וורט שאומרים ש... צדיק אחד אומר שמי שעושר בתמס, שעושר בתמס יהיה יום טוב גדול, ותשבוב יהיה גם כאן יום טוב גדול ועוד יותר גדול, אם אמצע יהיה חלמות. מישהו אמר, לא, הפוך. תשבוב יהיה יום טוב, וכל השנה עד שעושר בתמס הבא יהיה חלמות. שתי נסחוס בסיפור הזה, אבל לא משנה. עיקר הדבור מי שיהיה טוב. הופכתי אבלום לפוסק, הופכתי אבלום לסוסוין. הרמב"ם מביא את זה, סטיינס. אז הוא שואל שאלה מאוד פשוטה. אני קורא הרבה שאלה מזה. מה פשוט יום טוב? אם אדם יש לו צער, אז השבור שלו עוזר לו, יוצא מהצער, אז הוא שמח. הוא לא יעשה יום טוב מהיום שקרה לו הצער. מה יש לו יעשה? היום שהצער זה יום לא טוב. הוא מועיד לך, השבור עוזר לו, יוצא מהצער. אז הוא יעשה יום טוב באותו יום שיצא מהצער. על היום ש... קרא לו הצער, אז מה יש לעשות ליום טוב? מה יהיה תשבוב יהיה יום טוב? עכשיו יש חוד מסמיקדש, אז הוא חוצות תשבוב שתרום, אז תשבוב צמים. מתאבלים על החוד, בשביל יחיבוב, להפסיק להתאבל. אבל מה יש לעשות יום טוב? מה יום טוב? על פי ניגלה אי אפשר להסביר את זה על פי פושט, כי זה נגד השכל. כל מיני תירוצים, אבל פה ממש מאוד נפלא. באמת בתשבוב בפנימיס, מה זה יונטב? יונטב, כל יונטב, מה זה כל יונטב? שבת, יונטב, כל המעדים. זה גילוי אלוקוס גדול. בואו מתגלה, אז שמחים, לגויים שמחה. עוד יש כל מיני דרגות, יש יונטב, יש חויד, יש שבת, זה כל מיני סוגי גילויים. תשבוב, אז לא שמחים, הפוך, זה דין, מתאבלים. אבל זה היום. באמת בפנימיס, מה יש בתשבוב? חסד הכי גדול, יותר מפסח. פסח, בואי כל הניסים ונפלאות, דגלויים מאוד גדולים, אומרים הלל ושמחים, כל הסדר, כל המצוות. אז זה הכל חיצוניס. ההב האמיתי, הגילויים הכי גדולים, קוראו בתשבוב. ושמעשה בתלמוד בתשבוב. רק מה? זה היה מלובש בדין. הילד לא התנהג טוב, הוא צריך להניש אותו. אז ברור שבגולוי זה דינים. בגלל זה היום צמים, מישהו היו ויהיה חוכם, אה, זה חסודים, אז בואו נרקוד תשבוב. ודאי שזה שטות. כי היום תשבוב זה יום, יום של דין. עד שמשיח לא מגיע, אז זה יום של אבלות, ברור. אבל האבלות הזה היא, בתוך האבלות הזה, יש בו בפנים, אהב הכי גדולה, החסד הכי גדול. דרך מה? היום זה מחוץ, בגבורס, בדינים. אבל לא עושה דלווי, שאחר הגבורס עוד יתגל האמס והפנימיס של התשבור. עוד יהיה יום טוב. השאלה היא איך אפשר לעשות מהיום זה יום ליום טוב. אין אבלות יותר. התשוב היא כי זה יום טוב. היום יש כבר יום טוב, לא מחר יהיה יום טוב. משיח יבוא, אז יהיה יום טוב. היום תביא עכשיו. מה זה היום טוב? הגילוי. הגילוי יגיד עכשיו. הקים שעכשיו מלובש בדינים, אז ודאי שזה צריך להתאבל. אבל מתי שהחיצוניס ירד, זה יהיה אחר כל התיקונים, אחר כל ה... שנתקן את כל הדברים האלה, הדברים בלתי רצויים, עוד יתגלה הוא אמס של תשבוב. שזה גילוי הכי הכי גדול, ממש, אוטומטי, היום טוב. לא עושה לי הפך ליום טוב, עוד יתגל להיום טוב של עכשיו.